העימותים מול מפגינים פרו-פלסטינים באוניברסיטאות בארצות הברית מחריפים. אחרי יותר משבוע של מחאות פרו-פלסטיניות באוניברסיטת קולומביה בניו יורק, החלו להשות סטודנטים שלא הסכימו לפינוי מאהל המחאה. Earlier today, President Shafiq sent out an email announcing the end of negotiations and declared explicitly that the university will not divest from Israel. כמה מהסטודנטים הפרו-פלסטינים שבמעל המחאה השתלטו על היכל המילטון, אחד הבניינים המרכזיים של האוניברסיטה, אחרי שפרצו את דלת הכניסה וניפצו את השמשות שלה. הם החלו להעביר את ציוד המעל פנימה, בזמן שמאות מפגינים אחרים מעקפים את הבניין מבחוץ וחוסמים את דלתות הכניסה. האוניברסיטה מסרה כי סטודנטים שלא יעזבו את המאהל יושעו ולא יהיו זכאים להשלים את הסמסטר או את לימודי התואר. במקביל, לפחות 40 סטודנטים פרו-פלסטינים נעצרו הלילה באוניברסיטת טקסס, ובמקום התפתחו עימותים בין מפגינים לשוטרים. במהלך העימותים השוטרים אף השתמשו בגז פלפל וברימוני הלם נגד המוחים, שבשלב מסוים חסמו בגופם ניידת משטרה שבתוכה היו עצורים. לפי נתוני CNN, מתחילת המחאות לפני כשבועיים, נעצרו מאות סטודנטים ב-20 קמפוסים בלפחות 16 מדינות ברחבי ארצות הברית. ההפגנות נגד ישראל התפשטו גם לאוניברסיטאות ברחבי העולם, בהן אוניברסיטת סורבון שבצרפת, אוניברסיטת אוטווה שבקנדה, באוניברסיטת מגיל שבמונטריאול ובאוניברסיטת קולומביה הבריטית בוונקובר. גם באוניברסיטת קליפורניה מפגינה פרו-פלסטינית תקפה באלימות מפגין פרו-ישראלי תוך שהיא מאיימת על האנשים בסביבה בזמן שכוחות הביטחון צופים מהצד. ממשל ביידן ממשיך לתת תשובות לא מספקות כלל לטיפול בבעיה. We're seeing these protests cascade across college campuses here in the United States. What is the administration's response to these protests and what do you think about the use of police, bringing in the police to break them up? Now, the president knows that there are very strong feelings, George, about the war in Gaza. He understands that. He respects that. And as he has said many times, we certainly respect the right of peaceful protest. It is important. It is important for Americans to have the right to peacefully protest. We understand this is within the law, and we understand this is a difficult time, and we're going to call out any type of hateful rhetoric. על פי סקר הרווארד הריס שפורסם לאחרונה, 43% מבני הגילאים 18 עד 24 תומכים בחמאס. 53% מהם אומרים שהם חושבים שיש לאפשר לחמאס להמשיך לנהל את עזה. לעומת זאת, 80% מהאמריקאים בכל קבוצת גיל מעדיפים את ישראל. 72% מהאמריקנים לא מסכימים עם ביידן וחושבים שישראל צריכה להתקדם לרפיח כדי לסיים את המלחמה. חמאס מזמן כבר לא נמצא רק בעזה, ובדמותם של סטודנטים שמפיצים שנאה וטרור על אדמת ארצות הברית. נראה שהאמריקנים מתחילים להבין את גודל הבעיה שמתפוצצת להם בפנים, ויהיו חייבים לטפל בהם ביד קשה.